הסויד הגולוי, שיעור מספר 40. יש ילקוט בספר בתהילים, תהילים פייחס, אומר הילקוט, המדרש חזל, כנסת ישראל זה ביטוי על כל כלל ישראל, כל נשומת ישראל, אומרת לקודש ברוך הוא, אין לי ישוע אלו בכור, אין עיניים מייחלויס אלו לכור. המדרש בונה את זה על הפוסיק, השם אלוהיקי ישועוסי, רק השם אלוהיקי זה הישוע שלי. אומר על זה המדרש, אומר על זה הילקוט, אז הקדוש ברוך הוא עונה לכלל ישראל, לכנסת ישראל, לכל אחד ואחד מכלל ישראל, ככה, אויל וחיים, אני מוישיחו. זאת אומרת, אויל וחיים, האם באמת הגעת למקום הזה? ברגע שהבן אדם מגיע למקום שהוא לא תולה את העיניים שלו רק לקדוש ברוך הוא, סומך את עצמו לגמרי אליו, הקדוש ברוך הוא מבטיח לו, אני מוישיחו, שמחת עליי? אני מושיע אותך. יש גם ילקוט שימויני, ילקוט תהילים, פרק י"ג, על הפסוקים שדוד המלך פונה לקדוש ברוך ואומר, אדונו השם תשכחני נצח, אדונו טסתי רספונכו ממני, אדונו אושיס איצויס בנפשי יוגוים בלבובי יוימון, אדונו יורי מוי ואולי. זה צעוקה, זה תביעה, אדונו. אז המדרש אומר, הילקוט אומר, אומר להשם מזבורה, הקדוש ברוך הוא פונה לדוד המלך ואומר לו, באיזה תרמיסי אתה אומר דברים הללו? וזה האזרנון על המקום מפרש, מה זה תרמיסי? זה לשון אזוס, תויקף. זאת אומרת, מנין לך לומר דברים קשים כאלה? אדנה, אדונו, כאילו אני חייב לך משהו? אני מחויב לעשות לך את זה? אז דוד המלך אומר לקדוש ברוך הוא, רבוינו שלנו, חולי לי וחס, אתה לא חייב לי כלום. רק אני בוטח בחסדכו, כמו שנאמר, אני בחסדכו בוטחתי. המדרש מוסיף, אוי סוי חסד שנאמר אולוב, חסד השם מולאו אורץ, בכל מקום בעולם אני יכול לסמוך על החסד של הקדוש ברוך הוא. המדרש מביא את הפוסק, אם אמרתי מוטו רגלי, מי יעזור לי? חסדכו השם יסודני, כאילו דוד אומר, לא מגיע לי כלום. אני פונה אליך בכזה לא שנה אדונו אדונו, על סמך הרחמי והחסודים שלך. הגמור אומרת בשבס, דף פייטס, שהקדוש ברוך אומר לכלל ישראל, אפילו בזמן חורם בסמיקדש, מיו עבדה בלזורה. אוי, ותוליסם את עצמכם בי, תלית את עצמך עליי, שמחת עליי. אז אפילו אם יהיו חטאיכם קשונים, הרבה חטאים, קשה לגלבינו. גמור אומרת במנוחס בדף חופטס עומד בייז, שרבי יהודה נשיא שאל את רבמי, מה הכוונה של הפוסק ביטחו בשם עד די יעד, כי ביו השם צור אוילומים. מה זה צור אוילומים? בשתי אוילומס. אז רבמי ענה לו, כל התוילה ביטחו אינוי בבוירי זבורך שמוי, כל מי שבאמת תולה את עצמו בביטחונו רק בקדוש ברוך הוא, הרי הוא לא ימחסה, הקדוש ברוך הוא לא מחסה, מסתיר אותו מכל הצער והאיסורים באוילום הזה ובאוילום הבא, כי ביו השם צור אוילומים. ואם הקדוש ברוך הוא מחסה על הבן אדם, אז לא יהיה לו מה שהוא צריך, ודאי שהוא יבשע. כמו שהגמרא מספרת, במסכת כסובת, דף סמך זין עומד בייס, שהגיע פעם אני אחד לפני רובה, לבקש צדוקה. ואז שאל אותו, מה אני יכול לתת לך כדי להשקיט את הרעבון שלך? אז הוא אמר לו, אני צריך תרנגולת פתומה ויין ישן. רובי מסתכל עליו ואומר לו, מה, אתה לא חושש לתורך הציבור? אני באמת גבאי צדקה, אבל יש עוד הרבה עניים, והציבור נותן את זה. אז אני פנה לרוב ואומר, מה, אני אוכל רק מהציבור? הקדוש ברוך הוא נותן את לכל אחד ואחד. מהציבור זה מגיע, אבל נכון, הקדוש ברוך הוא מגלגל דרך הציבור שהיה להשפיע עליי. ולא ככה למדנו, שואל אותו אני לרוב, אין יכול לי לכו יסברו, ואתו נויסל מסאוכלום באיתוי. כן? מה זה באיתוי? למה לא כתוב באיתום? כאילו על הציבור באיתוי? לכל אחד ואחד, הקדוש ברוך הוא נותן לכל אחד את פרנסוסו, דרך הציבור, אבל זה פרנסה שלי וזה אני צריך. בתוך כך מספר את הגמורה, הגיעה אחותו של רובה, שהיא כבר לא ראתה אותו 13 שנים, והביאה לרובה מתנה, תרנגולת תומה ויין ישן. אז רובה פנה אליו ואמר לו, ניצחתני, קח ותאכל את המאכלים שלך.
זה רק מראה לנו מכל הגימורס האלה, כמה שבן אדם באמת יביא את עצמו לידי אמונה וביטוח האמיתי בקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא ייתן את מה שהוא צריך, מה שהוא רוצה.